הנה הבית. ככה זה הבית שלנו. פה יש לי חניה למכוניות. מכונית שלי. פה בחוץ היום אנחנו עושים לסוזי. היא רוצה לעלות לבריכה. עשינו בריכה קטנה. סוזי! תראי לסבתא איך את נכנסת לבריכה למים. Say hi, סבתא. Say hi. Say hi, סבתא. פה יש לנו גראז' בתוך הבית. מקווה שתראי משהו. הנה פה יש שם מכונת כביסה ויש כיור ומכונה לגזום את הדשא. פה הוצאנו את כל העשבים, שמנו כזה עץ, כזה צבוע אדום, זה יפה, וסידרנו קצת את הצמחים בחוץ, שתנו כמה פרחים, בסך הכל על הכיפק. מפה נכנסים לבית, ואנחנו ניכנס עכשיו מהגראז', אבל מהגראז' גם יש כניסה. הנה מיצ'י שומרת על סוזי. היי מיצ'י. היי אבא. No, this movie for my mother. היי אמא. סוסי! Say hi, סבתא. Say hi, סבתא. זה האוטו שלי, קניתי אותו חדש. זה סבתא שושנה. Say hi. זה עכשיו נכנסים הביתה, זה כאילו דלת הכניסה. פה יש את העול, איך שנכנסים מהבית. יש עול כזה, תקרה גבוהה כזאתי. פה נכנסים, יש את המטבח. יש חלון ענק במטבח, 2 חלונות. שולחן וכיסאות. מקרר. כיור כפול, כמו אצלך. התנור עובד על חשמל. זה הארונות של המטבח. יש כזה דיזיין, הבן אדם שעשה פעם. השארנו את זה ככה. כאן זה הסלון. בינתיים שמתי את המחשב שלי פה. זה הפינת אוכל. שיש גישה מהמטבח, יש כזה חלון. זה הסלון שלנו. הנה, זוכרת השנדלי, ראית אותה פעם? זה הקיר צבוע כזה חום כזה. זה החצי השני של הסלון. שולחן של הסלון. זה הטלוויזיה. כאן אנחנו ממשיכים הלאה. זה החדר שינה שלי ושל מיצ'י. בינתיים רק קנינו מזרונים. כאן יש לנו שירותים ומקלחת צמודים. וכאן יש מהצד השני, יש חדר ארונות. עכשיו חוזרים בחזרה לסלון. מהסלון יש כמו שהיה לי בבית הקודם. יש 2 חלונות גדולים ויש יציאה. יש לי פה קרמיקה ברצפה, ואחרי זה חצר עם דשא. ממול זה בית של השכן. עכשיו, בחלק השני של הבית יש עוד 2 חדרים. פה יש את החדר של סוזי. זאת אומרת, היה רק חדר משחקים. ככה, גם חדר ארונות. יש כאן כל הדברים שלה. המשחקים. ולשני החדרים האלה שירותים בנפרד. הנה אפשר לראות. שירותים ומקלחת. יש לציין שאמא שלה מצחצחת את הבית כל יום. זה החדר שינה של אמא שלה. גם כן.